את חלקי בעסק מלמוד ופידלמן, רסטורציות ורהיטים עתיקים, אני מוריש לנוח פידלמן, בנו של יעקב, שהיה לי כמו בני שלי. צריך לעזור לאבא עכשיו, נוח. זהו שאבא שלי סתם כבד עזרה. כך. אתה יכול להתחיל מתי שאתה רוצה. בלי הסדנה הזאת, גמור. 40 שנה הוא שם. זה יעשה פה. חבל שאני לא באה יותר. יש לך זמן לקפה? בחור חדש, אתה יודע עליו משהו? מי הוא? מה הוא? שחרי את העין. שחרי. תגיד, למה באת לעבוד אצלי? לא עושים דבר כזה. איזה דבר? אבא, העסק שלך מת. מי משפץ ריטים היום? אם אני אגיד לך שיש לך פה משהו בסדנה ששווה את כל החובות שלך ואת כל מה שאתה עושה בשנה.